הצדיקים האלו לומדים? איזה סימן זה הלכות מוקצה בשולחן ערוך? סיימתם את כל הסימן? במסכת שבת בדף קנ"א עמוד א' למדו חכמים על המת בשבת. אתם יודעים? הנסחים, נו, ההמשך על המת בשבת. המת מה? הוא מה דין של המת בשבת? מוקצה מחמת גופו. מה רצית להגיד רב ישראל? מוקצה מחמת גופו. אז מה למדו חכמים? שמותר לטלטל, מותר לטלטל אם לשים עליו בשבת כיכר מותר הלחם. לגעת? מה למדו חכמים מזה? אם רוצים לגעת זה מוקצה, מותר לגעת? מותר, בגמרא שמו על, זה היה דוד המלך, שמו עליו כיכר הלחם ואז טלטלו אותו. אם רוצים לגעת במוקצה, בלי להזיז אותו. מותר רק מותר. לגעת בלי להזיז? מותר לגעת בחופו. ובביצה אם אני רוצה לגעת? מותר. ביצה? לא, לגעת. אם אני רוצה רק לגעת במוקצה. אני רוצה לגעת במוקצה, רק לגעת במוקצה. האם מותר או אסור? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? לא צריך לעשות. יש הבדל, נכון? מה למדנו מקודם? סוף. תלוי איזה מוק. זה לא טוב לה. בביצה היא תזוז. ואסור לגעת בנגיעה שהיא תזוז, נכון? אסור יפה לא מאוד. צריך לה. אבל ראינו שעם המזלג, אם יש לך נאה מזה, אז אתה יכול לטלטל, אבל אם זה אין לך בדיוק נאה. לחתול. אם גוי בישל תבשיל לחולה שאין בו סכנה, מותר לטלטל את התבשיל או לא? מותר. במסכת שבת בדף קכ"ז למדו על תרומה שמותר לטלטל לכהן, נכון? ומה הדין אם אין כהן? מותר לטלטל? מה למדו מזה? מה אפשר ללמוד מזה? תרופות שמותר לטלטל בשבת. אפילו שיש חולה בבית, מותר לטלטל שיש חולה בבית. אסור. מה הדין של בשר נבלה או טרפה? אתה יכול להביא את זה. גם אם אין לך בבית, מה שיש לנו חתמים בהם מותר, ואם אין לנו בעיר אסור. איזה מסכת שבת, איפה זה מובא במסכת שבת? קנ"ו. איזה עמוד א' או עמוד ב'? עמוד ב', יפה, כל טוב. איזה סימן השולחן ערוך פסק? יפה מאוד, סעיף כ"ט. איזה יופי. שמע, תלמידי חכמים גדולים. איזה יופי. מה למדו על כלי שמלאכתו להיתר במסכת שבת בדף קכ"ג? מותר בטלטול או אסור בטלטול? רק לפי מלאכתו לצלם, מותר, זה לא יצור מותר לטלטל. מה לגבי ספרים העומדים לסחורה? מותר, בגלל שהוא לא יכול להתענג בממשלה. פירות דמאי, מותר לטלטל? כן, מותר בשבת מותר להכיל את העניים ובשבת מותר לטלטל את זה. כן, לא בדעת מותר החומש. לטלטלם, והוא כיוון שיכול להביא אותם לעניים, זה כיוון שיכול להביא אותם לעניים. ומה עם מעשר שני שנמצא? מעשר שני שנכתב ולא פתר את החומש, מותר לטלטלו. איפה כיוון למדו את זה? איפה זה בש"ס? מה? איפה זה מובא? במסכת בבא משנה מציע. מעשי. בבא מציע. בדף נ"ד עמוד א'. מה עושים את החומש? מלבר או מלגב? אתם יודעים את זה? מה? מלבר או מלגב? מבחוץ או בפנים? עושים את החומש. תוספת חומש עושים. אתם יודעים מה הכוונה? איך צריך לעשות את זה? אם יש 4 דינרים,
רוצים לפדותו, כמה צריך להוסיף? חומש, אז כמה זה יהיה? עוד 5 דינרים. 5 דינרים. אז מה הדין בשבת? על פירות דמאי, על כמה סוגי מוקצה יש? 7. תגידו לי, מה יש? נמצא כמות במסכת עירובין בדף ק"ב עמוד א' יש קורה. כמה אנשים? יפה, נכון. אז מותר לטלטל את הקורה? תורת כלי עליה. אם רוצים להרים איזה ספרייה, ארון, משהו גדול, גם 10 אנשים. שיש לה תורת שלי. מה החילוק בין הרמב"ם לראב"ד במוקצה? אתם יודעים. הראב"ד ורש"י אמרו שזה כתר להוצאה, שאם אתה מהם יוציא כל דבר, תמשיכו. שאם אתה יוציא כל דבר, אז אחרי זה הם ישכחו ואז יוציאו מרשות היחיד לרשות הרבים. זה הראב"ד אמר ורש"י. דק חי מותר לטלטל? אם הם לא אם יש ברקוס עכשיו בבית ויש חינוכיות, אפשר לטלטל אותם? ברקוס ברשות הרבים, ועוד שיש ברשות הרבים, זה כמו שבוע זכוכיות שיש ברשות הרבים, יכול להוליך אותו 4 פעמים ברשות הרבים אפילו שיעשו חז"ל. אם זה לא יכול להדליק אז אחד מותר? לא, אם זה לא אזיק, אז למה שיהיה מותר? אם זה בתוך הכיור ומלדבר כוס, אסור. זה לא יכול להזיק לאף אחד. גם שהיא לא מזיק ואתה יכול להשתמש בה. עכשיו בואו נראה אתכם עוד משהו יפה, עוד משהו מעניין, שתגידו לי. מה קורה אם יצא הדלת למקום? הרידבה, נכון, יפה. הרידבה. לכלים. בוא נשיר אשריכם, אשריכם, תלמידי חכמים, אשריכם, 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 תלמידי חכמים, שדברי תורה חביבים, עליכם דברי תורה חביבים, עליכם אגיד לך רק משהו קטן, שיהיה לכם, תזכרו רק מוסר, חשוב מאוד ליראת שמיים. מאוד חשוב שתשמרו על הכבוד בין אחד לשני. שתכבדו אחד את השני ביניכם. זה טוב שאתם רוצים להיות תלמידי חכמים, אבל הכי חשוב זה שתיזהרו שאף אחד מהילדים אצלכם לא יתבייש בכיתה. ומי שאתם רואים שקשה לו ולא יודע, תלכו, תשבו איתו, תלמדו איתו. זה מצווה הכי גדולה. בעזרת השם, ושיהיה לכם גם סבלנות ולשמח גם את הרב שלכם, לשמוע בקולו, לעודד אותו, ובעזרת השם תדעו שזה הדרך היפה והנכונה ביותר לעלות במעלות התורה. ללמוד תורה לשם שמיים, לא לקנטר ולא להתגאות על חברו. ככה אתם תלמדו יפה, ומי שלא יודע,
לפייס אותו, לקרב אותו, ללמד אותו, שגם הוא ידע, לא להתגאות עליו, על מי שלא יודע, ללמד אותו, להסביר לו, לראות מה קשה לו, לעזור לו, לשבת איתו, וזה לימוד שהקדוש ברוך הוא הכי ישמח בו. אתם מבינים? זה הכי חשוב, נכון? עכשיו אני אגיד לכם משהו יפה גם על מוקצה שאפשר ללמוד מוסר. מוקצה, אנחנו רואים שמוקצה זה דבר שהוא, אנחנו צריכים להוציא אותו מאיתנו. אין לנו שום שייכות, הוא לא שייך אלינו ביום שבת. בשבת אנחנו רואים מה זה יום השבת קודש, מה כל כך חשוב יום השבת. אתם יודעים, יום השבת זה בא להגיד לנו שאנחנו צריכים להיות כמו מלאכים. אנחנו מצד אחד נמצאים פה בתוך העולם הזה, בתוך חומר, נמצאים בתוך גשמיות, בתוך גוף, אוכלים, שותים, חיים בעולם, אבל מצד שני אנחנו כמו מלאכים, לא נוגעים בשום דבר שיכול לבוא לידי מלאכה, שום דבר שיכול לבוא לגרום לאיסור בשבת. אנחנו כמו מלאכים, אנחנו מצד אחד אוכלים ושותים, ומצד שני אנחנו לגמרי לא נמצאים בעולם. וזה היופי של השבת, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את השבת בשביל שאנחנו יכולים לעלות ולהתעלות למדרגות הכי גדולות ונוראות בעולם, לגעת שאנחנו לא נוגעים בעולם. זה היופי של יום השבת קודש, זה העניין של מוקצה בפנימיות, שאנחנו לא נוגעים בעולם הזה, להראות לקדוש ברוך הוא שלא רק שאנחנו נמצאים כמו בעולם הבא, אלא אין לנו שום שייכות עם כל דבר שקשור למלאכה ביום השבת. ולכן אנחנו נהיים קדושים ועולים במדרגות וסולמות למעלה למעלה, עד כדי כך שכותב אבוצינא דנאורה, הוא כותב בספר שלו, שביום שבת, כל השבוע אפשר להגיע למדרגות בעבודת השם עם גבול, עם קו, עם מידה. אבל ביום שבת אפשר להגיע אין סוף דרגות, בלי סוף. זה יום שבת קודש. שנזכה בעזרת השם לעלות ולהתעלות, ומה שלמדנו הכי חשוב, מה הכי חשוב? בין אדם לחברו, לכבד את יראת שמיים, נכון? לכבד אחד את השני, והלכות לשון הרע, אתם גם יודעים לבחון אתכם? כן, אפשר, אפשר. שבוע הבא. לא, לא. מתי מותר לדבר לשון הרע? אף פעם, יפה מאוד, כל הכבוד, אף פעם, יפה. יפה מאוד. מה אתה אומר, איסור לשון הרע זה דאורייתא או דרבנן? דאורייתא. זה לא דרבנן? למה לא? איפה זה כתוב? עם מרים ומשה הרע. אבל מה כתוב? שמרים דיברה על לשון הרע. שגם השם אמר ליהושע שמישהו מעל בחרם, אז יהושע שאל אותו מי זה, אז הוא אמר לו שהוא לא מלשן, שהוא לא רוצה להגיד לו מי זה, הוא אמר לו תעשה גורל. אבל איפה כתוב בתורה על לשון הרע? זה לא בתורה, עם מרים הרע. כתוב, אבל יש משהו, איזה פסוק, משהו על התורה, שכתוב על לשון הרע, שאתם יודעים? אתם יכולים להגיד לי? אתם יודעים? 17 לוי, איפה אתם? ולא יהיה ככוח בעדתו. נכון. מה עוד יש? יש 36. לא תלך רכיל בעמך, נכון. ואיפה עוד? עוד איזה פסוק שיש כמו כללה למי שמדבר. שהתורה אומרת ארור. ארור מכיר רעך. יפה, יפה מאוד. ארור מכיר רעהו בסתר. ומה עוד שאדם מדבר לשון הרע הוא עובר? על מה עוד? 31, 17, זה עוד 31 לוי. אבל מה עוד? איזה עוד איסור? נגיד למשל לא תשנא הכי רע בלבבך. שזה איסור לדבר לשון הרע. ומה אמר רבי עקיבא? ואהבת לרעך כמוך. כלל גדול. זה כלל? בנביא. מה אתם צדיקים? אתם תלמידי חכמים? ממש יפה, יפה. כל הכבוד. בעזרת השם, יהי רצון שתעלו ותפרחו למעלה למעלה. וכל פעם בעזרת השם תלמדו יותר, ובעזרת השם נבחן אתכם עוד על עוד דברים יפים שאתם יודעים. הקדוש ברוך הוא יגדל אתכם מעלה מעלה לתורה, לחופה, למעשים טובים, להשפעות טובות, סייעתא דשמיא, שמירה והגנה, ושהקדוש ברוך הוא יברך גם את הרב שלכם הצדיק, שיהיה לו סייעתא דשמיא, חיים טובים, יש הברכה והצלחה, וכל הברכות אמורות בתורה, במקרא, במשנה, באמון בכם ובזרעכם עד סוף כל הדורות.
עלייה מאוד מעלה, שפע כל טוב, כל הברכות למרות נורא יכולות. כל הכבוד לרב שלכם. רואים ככה מי שעובד את השם, אומרים אשרי מי שרבו לימדו תורה. ככה אומרים, אשרי מי שרבו לימדו תורה. זה מה שיש להגיד. אין מילים לדבר. הצלם מוכן? מי זה הצלם? אתה מצלם? אתה דרך רחוק, תצלם. שמחתי מאוד להכיר אתכם. אתה רוצה לתת למישהו שצלם? עברית. תצלם לו. גאון גדול, שתצליח, שיחוצו מעינותיך החוצה. עם הרב. יהי רצון שיהיו תלמידי חכמים, קדושים בטהורים, עוסקים בתורה ובמצוותיה, בכל ההשפעות הטובות.